טוב, אז יש לנו כאן גזרה של מכנסון, שבסופו של דבר פרוסה בפנינו כאן על השולחן. מה שחשוב שאנחנו צריכות לשים לב אליו, זה שלכל דף יש ממש פה בקצה הדף מספור, ממש A1, A2, A3 וכן הלאה. ואנחנו ממש צריכות לסדר את הדפים בצורה שבה הן ממוספרות. שימו לב שבנוסף יש לכם פה גם את הקווי אמצע עם המשולשים, שאנחנו יכולות באמת לגזור את אחד מהדפים, וממש זה מתחבר אחד לשני, כמו שאתם יכולות לראות ממש כאן, ככה שזה גם פה נותן לנו ליתר ביטחון לראות שאנחנו במקום הנכון, שהכל באמת מתחבר מבחינת הקווים, ויש לנו גם את המספור. אחרי שהנחנו את הכל ואנחנו רואות שכל הגזרה שלנו מסודרת ופרוסה, אנחנו יכולות להתחיל לגזור אותה לפי המידה שאנחנו בוחרות לעצמנו או ללקוחה. וכאן חשוב שנשים לב לכמה דברים. אז קודם כל יש לנו פה, כמו שאמרנו, את המספור, אז אני מתקרבת ממש למשולש שקיים לי פה. עכשיו פה שימו לב שאם יש לכם פה עודף של הדף, אז אתם תמיד יכולות לגזור דף אחד מספיק, לא חייב את שתיהם. ממש פה לתת גזירה ישרה לכל האורך. ולאחר שגזרתי דף אחד, אני יכולה בעצם להרים אותו ולהניח אותו ממש במדויק על המשולשים שלי שנמצאים פה, ואני ממש יכולה לראות שהקווים שלי מקבילים ועומדים כמו שצריך. אחרי שאני רואה שהכל עומד כמו שאני רוצה, אני בעצם מדביקה בעזרת מדבקות. אפשר מדבקות פשוטות, לא באמת צריך משהו מיוחד, אבל אני כן צריכה משהו שיתפוס את זה טוב, ואני בעצם מתחילה להדביק ולצרף את הכל. בעצם בצורה הזאת. אני עושה לשאר הדפים, ממש אחד לשני מדביקה כל דבר, ולאחר מכן אני יכולה להתחיל לגזור את אין מה להתבלבל, רשום לי מכנס קדמי, איזה צד זה, מכנס קדמי כמה אני צריכה לגזור, אותו דבר מכנס אחורי, כיוון המתיחה שאני צריכה להתייחס אליו, ופה יש לנו ממש את הכפכוף שמתייחס לנו למידות. שימו לב, זה מתחיל לנו באקסטרה שמאל, וככל שאני ממשיכה, ככה גם המידה שלי, זה אומר שכאן עם אקסטרה שמאל, אז בבא בתור אחריו, בפס הזה, יהיה אקסטרה שמאל אחד, לאחריו שמאל, לאחריו מדיום, וכך הלאה וכן הלאה וכן הלאה, ככה שאין מה להתבלבל. ובכל מקרה יש לכם פה גם את הדף מידע הזה, שממש רשום לכם כאן את כל המידות, ואתם גם יכולות ממש למדוד את עצמכם, שאתם גם יכולות להסתכל ובאמת גם לבחון לפי זה. וזהו, מאוד מאוד קל וכיפי.